שלום וברכה. פרשת שלח לך, אנחנו פוגשים את הסיפור של המרגלים, סיפור המוכר והידוע. חשבתי שזו דווקא הזדמנות להסתכל על הסיפור הזה מזווית אחרת, מהזווית של משנה תורה, ולהשוות אותה לסיפור כפי שהוא בפרשה שלנו. אז בספר דברים שמשה רבינו בנאומו, בנאום ההיסטורי, מדבר על ההשתלשלות של האירועים בסיפור של חטא המרגלים, אומר משה כך, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר, את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא אליהן, ויטב בעיני הדבר, ויקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבת, ויפנו ויעלו ההרה, ויבוא עד נחל אשכול, וירגלו אותה, ויקחו בידם מפרי הארץ, והורידו אלינו, וישיבו אותנו דבר, ויאמרו, טובה הארץ אשר השם אלוקינו נותן לנו, ולא אביתם לעלות, ותמרו את פי השם אלוקיכם, ותרגנו בעוליכם, ותאמרו בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו, אנה אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבנו, וכולי. זאת אומרת, יש פה סיפור מאוד מעניין, שפי שמשה מספר את סיפור את המרגלים, מספר אותו בצורה שונה מאשר מתוארת אצלנו בפרשה. פה משה מציג שבאו המרגלים ואמרו טובה הארץ ואתם לא רוצים לעלות. כשאנחנו חוזרים לסיפור בפרשה אצלנו, אז סיפור אחרת לגמרי. שמתפרים באמת מביאים, זו הארץ, זה פריה של הארץ. אבל יש אבל גדול. אפס כי אז העם היושב בארץ וערים בצורות גדולות. עד כדי שאומרים, אנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות העם כי חזק הוא ממנו. ועוד מוציאים את דיבת הארץ. ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות. זאת אומרת, בסיפור כפי שמתואר אצלנו בפרשה, בפרשת שלח, המרגלים דיברו גם בגנותה של הארץ. ואת הפרט הזה כביכול, משה רבינו משמיט מהסיפור. ושאלת השאלה, מה זה בא ללמד אותנו? מדוע זה מתואר בצורה כזאת חסרה בספר דברים לעומת הסיפור של פרשת שלח לך? אולי אפשר לומר שבאמת לסיפור המרגלים יש שתי זוויות מבט. יש את זווית המבט של המרגלים. החטא של המרגלים, שאגב הפרשה שלנו בכלל לא נועדו להיות מרגלים, נועדו להיות תרים. תיירים, וכדרך תיירים לחפש את הטוב שבארץ, לעורר את החשק של העלייה לארץ ישראל לפני שנכנסים לארץ, כמו שאסור אדם לקדש אישה עד שיראנה, כך לפני שעם ישראל נכנס ומתקשר לארץ ישראל, לעשות את זה בשמחה, ולכן גם המשלחת היא משלחת גדולה וססגונית, ולא שולחים אחד, שניים בשושו, והמרגלים, למרות שהם קיבלו ייעוד של תרים את הארץ, שאמורים לחפש את טוב הארץ, הם בוחרים למצוא את נקרבת הארץ, את הנקודות החלשות, את חוסר האמונה, את הדדים הפגומים יותר. זה העניין של המרגלים. משה רבינו בא לבני ישראל בספר דברים ואומר להם, זה שהמרגלים יש אחריות על ביצוע המשימה שהם היו מוטלים עליה, זה לא אומר שזה פותר אתכם מאחריות שלכם. להתייחס לאירועים, להתייחס לדיווח שלהם, להתייחס לכל המשימה ולכל הפרשה בעיניים של אמונה. נתבע מכם להסתכל על הדברים בעין של ביטחון בהשם, של ראיית הטוב, גם אם הדיווח שאתם מקבלים הוא דיווח בעייתי, כאילו הם אמרו בעצם רק טובה הארץ. מוטל עליכם האחריות. אתם לא יכולים להשליך אותה על התקשורת, על גורמי המקצוע, על אלה שהם בעצם לוקחים על עצמם, יקחו על עצמם את הכל. במילים אחרות, אולי מה שההבדל בין הפרשות מחדד לנו, זה שלפעמים יש לנו נטייה להתעסק בבעיות של אנשים אחרים. להצביע על הבעיות של אנשים אחרים, על מה שהם צריכים לתקן, לפרשן את הבעיות הללו. וזה ככה, אולי גם טוב לנו ככה, כי זה מנתק אותנו ומשחרר אותנו מהתעסקות במה שמוטל עלינו. ומשה רבינו דווקא כשהוא מחדד בסיפור השונה ממה שמתואר בפרשה, הוא מחדד את האחריות של עם ישראל. לכל אדם
יש את האחריות שלו, מסגרת האחריות שלו, את האחריות שלו, והוא צריך לשאול את עצמו, מה מוטל עליי לעשות? אם יש אנשים שיש להם ביקורת, יש מערכות שיש להם ביקורת, זה בסדר גמור, מותר לי לבקר אותם. אבל יותר חשוב זה להיות ממוקד בשאלה, מה ביכולתי לעשות, ואיך אני אעשה אותו בצורה הטובה ביותר שאני יכול. שבת שלום.